לכולם, אני אלמד אתכם איך טרוריסט בונה בית. רוצים לראות? תסתכלו. אני חייב קודם להיות על מצב רגיל, כן? אתם רואים? אני שם איפשהו פה TNT ואז מפוצץ אותו. חייבים. ותראו, יצא לי בית. אני חושב שזה סתם בית, אבל תסתכלו מה הוא. צריך לעוף, ואז הטרוריסט בנה לעצמו בית. ככה בונים את הבית. זה היה מדריך לטרוריסטים איך לבנות בית. ביי.